אוקיי, אז ככה חברים, הרבה אנשים נתקלים בבעיה של איך לפתוח ערוץ יוטיוב בכלל. דבר ראשון שאנחנו עושים לפני שאנחנו פותחים ערוץ יוטיוב זה בעצם פותחים ג'ימייל. אז רושמים ג'ימייל בגוגל פשוט, כמו שאתם רואים, עשיתי את זה כבר, נכנסתי, נכנסים לפה ויצירת חשבון חדש. שם פרטי, שם משפחה, שם משתמש, אתם יודעים, אתם יכולים למלא את זה בעברית, באנגלית, זה לא באמת משנה. שם משתמש, מה נרשום, מה נרשום, לדוגמה. אוקיי, סיסמה, יש לי פה הרבה סיסמאות שאני יודע, אני פשוט רשום את הסיסמה שאני מכיר. אני ממליץ לשלב גם מספרים וגם אותיות והכל מהכל, ולוחצים הבא. זה חשוב מאוד לבחור סיסמה חזקה, בשביל שלא יפרצו לכם לערוץ או שיקרה איזה משהו וכל הדברים האלה. פה אתם צריכים להכניס את מספר הטלפון שלכם. הנה, הכנסתי את מספר הטלפון שלי כמו שאתם רואים. עכשיו פה אני מכניס מייל להבטחה. שאם קורה איזה משהו ואתה רוצה לשחזר סיסמאות ודברים כאלה, אז מייל נוסף שיש לכם. יום 11, תאריך היום הולדת שלכם חברים, תרשמו אותו. מתי נולדתם, מין, אני זכר. וממשיכים, עושים הבא. עכשיו, כמו שאתם רואים, זה שולח לכם קוד לטלפון. בואו נראה אם קיבלתי, שליחה. והנה, ישר קיבלתי. איזה מהירים גוגל, תשמעו, זה משהו. מצוין, אמת, ממשיכים. אוקיי, זהו, כמו שאתם רואים, נפתח לנו ערוץ. כן, אני רוצה, בלה בלה בלה. אני מסכים. ודימה, כנס. הנה. כמו שאתם רואים, יש לנו את המייל שלנו. בעצם פה תקבלו עדכונים או כל דבר שאתם רוצים. שקשור ליוטיוב וגם דברים שלא קשורים ליוטיוב אם אתם רוצים להשתמש במייל הזה. אני פותח תבנית חדשה ואני נכנס ליוטיוב. כמו שאתם רואים, נכון לעכשיו אני מחובר לשמאל ליזה, אבל אני עושה switch channel ואני עושה add account, ואז בעצם אפשר להיכנס. רגע, יש לי פה כל מיני משתמשים. סמולקין, מולקין, strudel.gmail.com, הסיסמה שבחרתם אתם נכנסים איתה, לא כזה מסובך. הלו, כמו שאתם רואים, נכנסנו ליוטיוב. language, אני אעשה את זה בעברית בשביל שיהיה לכם יותר נוח. דיברו עברית, מצוין. אז אתם רואים עכשיו כל הערוץ שלי בעצם בעברית. אני נכנס פה, הערוץ שלי, ופה בעצם אני בוחר את השם משתמש או את הכינוי שלי. אז נכון לעכשיו אני ארשום פשוט אלכס מולקין ואני אעשה צור ערוץ. זה השם שיופיע, שם הערוץ. כמו שלי ולליזה קוראים שמאליזה בערוץ שלנו, ולליזה קוראים ליזה ביך בעצם. פה אתם בוחרים את השם שלכם או את הכינוי או כל דבר שנראה לכם מתאים. וזהו, זה הערוץ שלכם חברים. כרגע הוא ריק, בלי שום דבר. אפשר ללחוץ פה על ההתאמה אישית ולראות איך זה נראה בעצם. בעיני מישהו אחר, מישהו שנכנס לראשונה לערוץ. פה יש את הבאנר, תמונת פרופיל שכרגע אין לנו. ואנחנו נלמד איך עושים את כל הדברים האלה בהמשך. וזהו, זה הכל חברים, יש לנו ערוץ יוטיוב חדש, מוכן לתפעול, זה הזמן שלנו להתחיל סרטונים ולשנות קצת את כל הנראות, שזה ימשוך את העין של הצופה ושאנשים ירצו להירשם לערוץ.